שלום, הסרטון הבא יהיה באינטגרל לא מסוים, אנחנו נראה בו הצבא, וגם על פי הנתונים נוכל למצוא את קבוע האינטגרציה, אז שזה בדרך כלל משהו שאנחנו לא עושים, אבל במקרה בתרגיל הזה נוכל, אז בואו נראה את התרגיל. מצא פונקציה f גדולה x המקיימת שהנגזרת שלה זה ln x חלקי x כפול 1 ועוד ln x עבור x גדול מ-0, ובנוסף f גדול של 1 שווה 2. אוקיי. מה זה אומר שהנגזרת של משהו זה כאילו אומרים לי מה הנגזרת? זה אומר שאם אני עושה אינטגרל אז אני יכול למצוא את הפונקציה עד כדי קבוע. אז המטרה שלנו עכשיו זה למצוא מה האינטגרל של ln x חלקי x כפול 1 ועוד ln x dx. זאת תהיה הפונקציה הקדומה, זה תמיד אם רוצים שאני אקיים משהו מסוים זה יהיה עבור קבוע מסוים שאחרי זה נמצא אותו. אז בוא נמצא את האינטגרל הלא מסוים הזה. כשאני מסתכל על האינטגרל, טוב, זה מנה יש פה ומכפלות, אז מן הסתם זה, יש כאן קושי, כי אין לי באינטגרל עם מכפלה ומנה, נוסחאות למכפלה ומנה של אינטגרל, באינטגרלים. והדברים לא מצטמצמים לי, אבל מה שכן, אני רואה שלן חוזר על עצמו, ויש לי פה את 1 חלקי X. מה שמוביל אותי למחשבה, שאולי יש פה הצבא. אז בוא ננסה לעשות את הצבא. בגלל שהחזרה היא שלן ויש פה את 1 חלקי x שזה הנגזרת שלן, אז נעשה הצבא t שווה ל-nx. ואם t שווה ל-nx, אז dt שווה 1 חלקי x dx. אני מזכיר לכם, גוזרים את האגף של t לפי t, כותבים dt. את האגף של x לפי x, כותבים dx. ועכשיו מבודדים את dx. הנה קיבלנו. אוקיי, תציבו חזרה dx זה x כפול dt. תציבו במקום ln t. הנה עשיתי את זה. את ה-x'ים כרגע, טוב, הם הצטמצמו לי. אז זה מזל, אם לא הייתי צריך להגיד ש-x זה עם t שווה ל-nx, אז x זה e בחזקת t. צריך להעביר את הכל ל-t. לשמחתי, אבל הם הצטמצמו. אז עכשיו יש לי סימה חדשה, להבין מה זה האינטגרל של t חלקי 1 ועוד t. אוקיי, עכשיו זה פולינום חלקי פולינום, אפשר עכשיו על שברים חלקיים, אבל המעלה של המונה גדולה שווה מהמחנה, אז צריך לעשות חילוק ארוך. טוב, יש לי משהו יותר פשוט, כי אני שם לב שאם אני אוסיף 1 ויחזיר 1, אז החלק הזה, ה-1 ועוד t פה, מצטמצם לי מה-1 ועוד t פה, וישאר לי, אז זה יהיה 1, ומינוס 1 חלקי 1 ועוד t. יפה. אז עכשיו אני צריך לעשות את האינטגרל הזה, זה אינטגרל שהוא יהיה מיידי, t. זה, אני כתבתי לכם פה, האינטגרל של 1 חלקי ax ועוד b, זה ln של ax ועוד b, אז במקרה הזה, אז זה אמרנו t, וזה זה מינוס, שיש פה מינוס, ולן של 1 ועוד t. שימו לב שאם אתם, אגב, זה לא נכון מה שכתבתי פה, זה לן של ax ועוד b חלקי a. כן? אז, זה תיקון של הנוסחה, אני אתקן את זה בקובץ הסופי, אבל מה רציתי להגיד? כן, זה לא ישנה לי את התרגיל פה, כי זה צריך להיות לן של 1 ועוד t חלקי המקדם של t. כאן זה חלקי המקדם של x. פה חלקי המקדם של t שזה 1, אז זה לא משנה לי את התשובה פה, אבל רק שתדעו שזאת הנוסחה הנכונה. אוקיי, אז יצא לי t מינוס ln של 1 ועוד t ועוד c כמובן, קבוע. אני צריך לחזור ל-x. אני מזכיר לכם ש-t שווה ל-x, אז תציבו ל-x. אוקיי, זה מה שקיבלתי שהאינטגרל שלי, שאלנו מה האינטגרל הלא מסוים, אז קיבלנו שזה ln-x מינוס ln של 1 ועוד ln-x ועוד c. לן של ערך מוחלט של 1 ועוד לן x. אוקיי? זה עומד בתחום הגדרה, x גדול מ-0 וכו'. אוקיי, בסדר. אז זה יצא לי האינטגרל הלא מסוים. והפונקציה שלי, אני יודע שהיא מקיימת משהו. אם היא קיימת, הפונקציה הקדומה, כן? עכשיו אני אוכל למצוא בעזרת זה את c. הפונקציה הקדומה שלי מקיימת שבנקודה 1 היא נוטה 2. אז בוא נציב פה 1. ב-x, נקבל שזה שווה 2, נציב פה ואז נמצא את c. זאת אומרת, צבתי פה 1, ln 1 מינוס ln של 1 ועוד ln 1 ועוד c, וזה צריך להיות שווה 2. הצבה פה של 1 צריכה להיות שווה 2. יפה, אז טוב, נו, נפתור את זה. אז ln של 1 זה 0, ואז יש לי פה ln של 1 זה 0, וln של 1 זה 0, אז יש לי פה 0 מינוס 0 ועוד c, אז c שווה 2. אז עכשיו, מה הפונקציה הקדומה שלי שמקיימת ש-f של 1 שווה 2? זה הדבר הזה, וה-c שלי הוא 2. אז זאת התשובה. יפה מאוד. אז שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. נשתמע. ביי ביי.